זאת אומרת, אם אדם מוסר נפשו לכבוד השם יתברך עד כדי כך שמוכן שילבינו את פניו ויביישו אותו ויבזו אותו בגלל שהוא עומד איתן נגד כל השקרנים, כיתות השקר להשפילן, זוכה לנבואה. כך אומר דוד המלך, אז דיברת וחזון לחסידיך. אז זאת אומרת, אדם צריך להיות מוכן לקבל בזיונות לכבוד השם יתברך. מישהו כתב לזמיר שפער את פיו בהוראה של פנחס ראובן, כבר הודעתי לכם שבוע שעבר שפנחס ראובן נשמע בטלפון בחנותו, אומר שהגיע הזמן להחזיר לו מלחמה, לי. והוא מחכה לתשובה ממחמוד, אם הוא מסכים או לא מסכים. כל הסוחרים, הכנופיה, כולם, עכשיו הם מרימים לי להנחתה. הם עוד לא יודעים מה מחכה להם. אבל בכל אופן, הנקודה שהראשון זה הזמיר. כמו טוקי כזה. ככה מתנדנד וזה. אסור לשמוע אותו, והוא יוצא נגד כל הגדולים, והוא אומר על יצחק יוסף, הוא אומר על זה, הוא אומר על זה, וזה אסור גם לתרום לו, אסור ככה זה. מה לעשות? הוא היה פעם קצת עושה משהו, וזה יהודי מבני ברק כזה, וזה כזה. ככה הוא מדבר לפני נשים ברמת אביב ג', עושה עליהם רושם. זה הרב שפוחד מנשים. אם אישה לוחצת עליו, אז הוא מלביש לה כפפה ואומר תלחצי ידיים, אין שום בעיה. זה הרב הפחדן. הולך אצל הנשים, כי שם הוא גיבור, אבל מתברר שהוא פחדן. אפילו הלכה אחת הוא לא יכול, ואפילו על הרב עובדיה הוא מפיל את התיק שהוא יתיר בדוחק. אוי ואבוי לך מיום הדין, איי איי איי. אז הליצן הזה, הזמיר הזה, הוא מדבר שאני יוצא נגד כל הרבנים וזה. אתם יודעים מה הוא מזכיר לי? הוא מזכיר לי את הפלסטינים. הפלסטינים, זה רב פלסטיני. למה? הפלסטינים יורים עלינו טילים. אחרי זמן אנחנו מחזירים להם. כשמחזירים להם, וואי! הרגתם לנו! הרגתם לנו! הרגתם לנו! לא הבנתי. אתם התכוונתם לרצוח אנשים חפים מפשע. יריתם על תינוקות, על גנים, על בתי ספר, על הכל. עשיתם את הכל. ואתם אחרי זה טוענים, איך הוא יורה עלינו בחזרה? הוא יוצא נגד הגדולים. מי יוצא? מי התחיל? מי לכלך עליי בשביל פוליטיקה סרוחה? מי העליל עליי עלילות? מי רימה? מי קילל אותי? מי אמר את כל הדברים? אתם יזבלים. אתה יזבלון. חתמת, ואתה אומר שחתמת. יש שקרן, בהתחלה העוזר שלך אמר שלא חתמת. אחר כך אימו עליך, אז אמרת שחתמת. על מה חתמת? שאני דקרתי את הרב עובדיה. יא רמאי, יא נוכל. איפה היית בכלל? בחול אתה אומר. אז איך אתה יודע מה עשיתי בארץ? אז האמנת לאנשים רשעים פוליטיקאים. וחתמת לשפוך את דמי, ואתה אומר איך הוא יוצא נגד אנשים. יא פלסטיני. יא זמיר הפלסטיני. אתה לא מתבייש? אתה יורד טילים מחוץ לארץ, ואתה אומר אחר כך, אוי, איך הוא פוגע בגדולי ישראל. הוא יוצא נגד זה ונגד זה ונגד זה. יא פלסטיני. נכון שאתה נראה אשכנזי, אבל אתה ספרדי שסניק. אחד כתב לו בתגובות, הציעו לאמנון יצחק שיהיה מחכמי התורה רק שיבטל את המפלגה. אבל הוא לא מכר את האמת שלו בשביל זה, והמשיך הלאה. ואתה הציעו לך שסניקים נגד הרב תופיק בעיר שלך, נגד הרב המקומי, להיות רב שכונה, ולקחת את זה בשתי ידיים. יא מתנדנד. פלסטיני מתנדנד. חכה, עוד לא סיפרתי עליך כלום. זה השבוע הקרוב בעזרת השם. אתה ופנחס, נוציא עליכם כמה דברים נחמדים שיש לנו בארכיון, ואז ידעו בדיוק מי אתה, יא נוכל.